אוקיי, קיץ, מי ינצח, הילד הקטן? או האיש הגדול? היי, צוגת רייסנסה, אל תפחדו מהדרווה שלי. אני אתחיל לשיר. איו, רק אוסיף לי את כולה סוני הנגילה. סבתא שלי אמרה לה נה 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 נה. גייז, מה נגיד לו? היי, בוא נגיד לו אחד? כן, בוא נגיד לו אחד. עכשיו כולכם יגידו מי ינצח. אחד, ניתן לו אחד. אוקיי. עכשיו תורי. אני יצאתי לעוף בחיים, אף אחד לא היה איתי. ראינו אתכם בחיים, אתם תמיד יצליחו. שיש אחד לחיים לעוד, איזה ציפור, איזה חיים יש לך עוד. אני תמיד רואה אותך בחיים, אתה אף פעם לא יכול להיות עצום מלא לנצח אותי. ביי. היי, השיר שלו היה טוב. בוא נעשה לו הרבה... אוקיי. 10. 10. מה? אז הם לא אוהבים אותי? או לא, אני הייתי אמור להיות המלך.